שלום, שמי צפיר רבינוביץ', אני בן 52. לפני כ4 שנים החלטתי להתחיל לרוץ. הרצון שלי היה לעשות מרתון, פעם ראשונה בחיים שהתמודדתי עם כזה דבר. האימונים התחילו טוב, התפתחו מצוין, ובשלב מסוים בכנס של החברה פגשתי את המוצר שנקרא אייג'ל וולט. התחלתי להשתמש בוולט באימונים שלי בריצות שהיו ארוכות מעבר לשעה, והרגשתי ממש שהביצועים שלי השתפרו, שהריצות שלי השתפרו. הגעתי בסופו של האימונים, בסופו של השלב, למרתון, רצתי את המרתון, לקחתי פעמיים וולט, והתוצאה שלי הייתה מעולה, וההתאוששות שלי מהמרוץ הייתה מעולה. מאוד מאוד נהניתי, אני משתמש בוולט כל הזמן בריצות ארוכות, ואני מרגיש שהוא מוצר שפשוט נותן לך דחיפה אדירה לגוף בזמן ריצה ארוכה. תודה.